הפודקאסט של משה פבריקנט. אנחנו מדברים עכשיו על בנות חשופות בטיק טוק, ומדברים על בנות חשופות באינסטגרם, בלי קשר. עכשיו נגיד, ויש עכשיו, יש לי חברה, או מישהי אחרת שהיא לא חברה שלי נניח, ואני רואה שהיא מתלבשת מאוד חשוף, ובאה ובוא נגיד ככה רוקדת וכל מיני כאלה, האם את חושבת שזה מוריד מערכן של אותם נשים בשוק החברתי, כלומר בשוק הדייטים? אם נגיד סתם אני גבר, ואני מסתכל על אישה, סתם דוגמה, והיא מתלבשת בצורה סופר חשופה ברשתות, האם זה מוריד מהערך שלה? תלוי בעיני מי. בעיניך אולי כן, בעיני ריין אולי כן, בעיני שון אני לא יודעת. את לא חושבת? בעיניי? אוקיי. לא. אבל את מסתכלת על זה מצורה, אוקיי, אבל את חושבת שלא? לא. כמה אחוז מהדברים את חושבת? אני לא נמשך לזה, זה מוריד לי ממש. זה ממש מוריד. יש דברים שעדיין עם השחובה, ורוב הדברים זה יפריע וגרום להם לאי נוחות. עוד פעם, רוב הגברים זה מוכח, מה שאתה אומר, אם נחשב, אתה אומר, מה שאתה גבר, את חושבת, אני יש לי אישה, בת זוג שאני אוהב אותה, את רוצה, את חושבת שאני רוצה שהדברים אחרים יסתכלו עליה, והיא תצא חשופה, זה בדיוק הקטע, דבר בשם עצמך, לא בשם כל הגברים. אם נגיד, הייתה לי נקבה, סבא, שהייתי רואה שהיא כזאת. נקבה, אוקיי. בסדר, אישה, whatever, איך שלא נגדיר את זה, בסדר, זה לא משנה. סמנטיקה, נו. עכשיו נגיד אישה, בסדר, הייתי עכשיו רואה אותה באינסטגרם, זה המוריד לי מהר שלה, ולא הייתי רוב הסיכויים רוצה לצאת איתה. יכול להיות שכן, ויש פשרות פה, אבל רוב הסיכויים לא הייתי רוצה לצאת איתה. רגע, שאלה, משה, אפשר לשאול אותך בשמחה, שאלה? בשמחה, את יכולה. האם היית מתחיל עם מישהי שהיא חשופה באינסטגרם? לא, רוב הסיכויים שלו. זה לא מה שאני מחפש, זה לא מה שאני מחפש. אוקיי, והאם היית מתחיל עם מישהי שהיא תנועה באינסטגרם? כן. אם הייתי מכיר אותה, אם הייתי מכיר אותה, נגיד סתם עכשיו, אני בא ומכיר אותה דרך מכרים. אתה מדבר על שתי נשים שאתה לא מכיר. מי תמשוך אותך יותר? כי אתה דיברת על זה מכל השני. יפה, לא, לא, אז יופי, יופי, נקודה טובה, אני רוצה... רגע, תנו לי מה לי להגיד את זה, סבא, נקודה טובה, אני רוצה באמת לשמוע את זה, תדברי. אוקיי, שתי נשים שאתה לא מכיר, אוקיי? מצד אחד אתם אומרים, לי זה מוריד שאישה, שאישה, אני לובשת חשוף. נכון. מצד שני, אם תראה שתי נשים באינסטגרם שאתה לא מכיר. אישה אחת לבושה בחצאית עד אחרי הברך, ובחולצה סגורה, ולא יודעת מה. אם היא תתחיל עם זאת, או עם זאת שלבושה עם מחטוף, ותהיה כן, כן, מהמילה כן. אבל צריכה להבין שגברים רואים את זה. פשוט מחטוף אבל זה בקטנה, זה לא הולך להיות חצי ערומה. כן, את מבינה? לקחת משהו קיצון מצד של פנים. חוטיני. לא נכון לי להסביר, רוב הגברים... חוטיני, אני הולך על זאת עם החצאית, את משמעית. אבל זה יהיה באינטרס מיני בלבד. גבר לא יתחיל עם בחורה כזאת שמתלבשת חשוף, ויראה אותה כאישה פוטנציאלית. אפשר לשאול את אחד פעם, האקסיט שלך? אפשר, אם זה לא חטטני מדי? אני אגיד אישית שהאקסיט שלי, לפחות איך שאני פגשתי אותה, זה היה בזום, ולא ראיתי אותה בשום אינסטגרם, בשום כלום, והתחלתי איתה בצורה כזאת. כלומר, לא הייתה לי מחשבה של לראות אותה בביקיני והכל. זה לא מה שמשך אותי כגבר, וזה לא מה שאני חושב, לא מה שמושך את רוב הגברים, אוקיי? זה הכל. זאת אומרת, אתה אומר שמה שאמרת בפודקאסט, הפודקאסט שאנחנו מדברים עליו, על זה שהעליתי ממנו את הסרטון. נכון. אמרת שם, אין לי ציטוט של זה, ליד לצערי. אבל לא, לא, סבא, סבא, בוא נלך. לא, רגע, היא לא מוכנה לזה. לא, אבל תן, אני רוצה לשמוע, כן, מה לי. אני מאוד מצטערת שלא באתי מוכנה לכל תרחיש, אבל בגדול אתה אמרת, אנחנו אחי, כמובן שכל מילה שנייה זה אחי, אנחנו אחי, אוהבים ציטים אחי. נכון, מסכים. נכון? מסכים. בחורות, וזה מה שאנחנו מסתכלים, אנחנו אוהבים... אבל רגע, יש הבדל בין להראות את עצמך בכיכר העיר מול כולם, לבין אני רואה את זה איתה... או באינסטגרם. לא, לא, אז או באינסטגרם, נכון. למען הדוגמה הזאת היא אותי, אנחנו מסכים איתך לגמרי. אוקיי? אותו דבר. לבין, אני פוגש אותך נגיד סתם עכשיו ב... לא יודע מה, בכיתה, סבא, ואני מתחיל להכיר אותך, ויש לך את כל המתנות היפות שלך, אבל את הפרטיות שלך, את שומרת איתי. כלומר, העניין של פרטיות גם מבחינתי, זה עניין של לא לחשוף את עצמך לכולם מול כולם, זה עניין של לחשוף את עצמך מולי. עכשיו, את אומרת לי אולי בגד ים וכל מיני כאלה בים, תמונה כזאת, נכון, אני מסכים איתך, אבל זה שאת באה ומשאירה את זה גם כשאני איתה, זה די כאילו מראה על איזשהו דבר מוזר. את אומרת לי עכשיו, שנייה, ואני עוד יוסיף, ואחרי זה תראי תגידי מה שאת רוצה, את אמרת לי שזה עניין שאני ממשוך את הגבר. בערך, נכון? כלומר, אם נגיד עכשיו אני מתלבשת בצורה חשופה באינסטגרם, זה בשביל אולי למשוך את הגבר שהוא יתחיל איתי? זה לרגע לא מה שאמרתי, אוקיי. אוקיי. אז מה את חושבת? דברים אם לדעתי אמורים להישאר אינטימיים, קוראים להם דברים. ריין, אנחנו כבר יודעים את הדעות שלך, שזה עניין של תשומת לב, שהיא לא מתלבשת עם... אוקיי, חשבתי שלא יודעים, סליחה מה. לא, אנחנו יודעים, אתה פשוט חושב שאישה מתלבשת חשוף בשביל תשומת לב, נכון? את משמעית. אז הנה, אנחנו יודעים את הדעות שלך. אוקיי, אז מה רצית להגיד לי? אני מעוניין לשמוע. שהאישה...
שאישה לא מתלבשת חסוק בשביל תשומת לב, זה הכל. וואו, וואו, זה מוגזם, לא, סליחה. זה באמת מוגזם, זה באמת מוגזם. לא, לא, לא תמיד, לא תמיד, לא, מסכים איתך. אם אני אומר ספציפית על הדוגמה שלנו, אם היא עכשיו הולכת בקיץ, שם דוגמה עם שורט קצר והכל, זה לפחות הדעה שלי. לא. שלא תענס, או מיי גאד. לא, אז אני אומר, זה בסדר, אין לי בעיה. אבל אם היא הולכת במועדון, סתם דוגמה, בלבוש מאוד קצר, זה אולי בשביל למשוך, נגיד, סתם שתייה. מי כבוך יודע, אני לא אומר ספציפיטט, אבל את יודעת שזה קורה. אוקיי. אוקיי, בשביל להראות מחשוף, גם לצריות, סבבה, עם מחשוף בחוץ, אוקיי? אוקיי, נו. בשביל טיפים. בשביל טיפים. אוקיי, אז בואי נגיד דבר כזה. רגע, וגברים לא מפלרטטים בשביל טיפים? לא, לא, זה פחות קורה. זה פחות קורה. זה פחות קורה, אבל את יודעת. זה פחות קורה. זה משמעותית פחות קורה. ובואו אני אגיד לך... חיים באותו, למה אני... אותה מציאות. כן, תן למה לי להגיד. שמשה שמונה היא לא מושכת, נכון? נכון. יופי. אז למה גברים מלצרים מפלרטטים איתי בכמויות? כי אולי את נראית מצוין, אבל אני אבוא ואגיד שזה לרוב לא הכלל. אני נגיד סתם, אני נגיד סתם. מה את אומרת על דברים קטנים? אבל זה לא, אבל זה, אבל תורה, התורה, אבל את לוקחת את הדוגמה של ריין, סתם דוגמה, את אומרת, זה לא, לא, היא לוקחת את הזווית שלה, היא מסתכלת את הזווית שלה, את רואה את שאר אנשים. ריין. שאר אנשים קבלות הרבה יותר. ריין, שנייה, מה היה לי, שנייה. את אמרת בנוגע לריין שהדברים שהוא לוקח, סתם דוגמה, לא סטטיסטים, הוא מוציא אותם מהתחת עכשיו. או לפחות ממה שהוא חושב. מרגיש לי לפחות ממה שאת אמרת עכשיו, שאת עושה את אותו דבר בנוגע למלצרים. את לוקחת הדוגמה האנקדוטית שלך, ואומרת שזה קורה בתדירות מסוימת. עכשיו השאלה ש... אתה בא להגיד שאלה, אתה בא להגיד שגברים לא מפלרטטים בשביל טיפים? לא אמרתי שלא. אבל העניין של כמות, זה עניין של הסתברות. אישה באה, נגיד סתם... אוקיי, מבחינתי הסתברותית זה... גם, זה לא סותר אבל. אוקיי, מבחינתך מה ניסיון האישי שלך, יפה. נכון, אבל אני בניגוד אליך לא אומרת שזה מוכח כשזה לא מוכח. אבל אני יכול להיות גם וגם, זה לא סותר כאילו. אצלי זה מוכח. אבל אוקיי. אצלי זה מוכח אחרת. אוקיי. אצלי זה מוכח, אצל כל העולם לא. אוקיי, אז זה אומר עלייך משהו יותר מאשר עליהם, אולי זה משהו טוב, אולי זה משהו טוב. אני אומר, בנוגע לאינסטגרם, אז אני שואל, האם זה בעינך בעייתי שנשים עושות את זה, נשים צעירות גם? אוקיי, אז יופי, מצוין, זה מה שרציתי פשוט לשמוע, את הדעה שלך בנוגע לזה. ככה קל, ככה פשוט. יופי, זה בעיקר. בגלל לכם יש לנו מחיר מאוד כבד, יפה מה. שהם יאנסו? לא, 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 זה לא עניין של אונס, זה לא עניין של אונס, זה עניין של גבר שאולי פחות... מבחינה זוגית. מבחינה זוגית, נגיד סתם שון לא יתחיל איתה, כי שון... בסופו של דבר, בחורה תעשה מה שהיא רוצה, אני ספציפית לא רוצה מישהי שיתה... אני גם לא הייתי רוצה. ואני מקבלת את זה, בדיוק הקטע וזו לא דעת הרוב. חבר'ס, במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלואו, הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.